כבש. אתם רוצים כבש? תעשו מילה. תראו מה קרה פה. אומר רבי דאז שהתחילו להתנגח עם משה, לא, תן לנו, אם לא, תעשו מילה. הם ראו שהם הולכים לעמוד. מה עשו כולם? עשו מילה. אז המצווה הראשונה שהשם ציווה אותם זה ברית מילה, הם עשו אותה. אבל איך, בשביל מי הם עשו אותה? לא בשביל השם, בשביל לאכול פה מהצלעות כבש. בשביל עצמם. טוב, אחר כך שהם אכלו את הכבש, בשביל מי הם אכלו את זה? בשביל בורא עולם? לא, הם אכלו את זה בשביל עצמם. ועל זה דוד המלך אמר בתהילים, גברה וברכות, חסות די לעקום להודות לך, על משפטי צדקך. למה דוד היה כאן בחצות? תקום ב-11, תקום ב-1, לא בחצות, למה? אמר דוד המלך, כך אומר המדרש, חצות לילה, כי אתה בורא עולם הקטע בחצות לילה את הבכורות של מצרים, ופסחת על הבכורות של היהודים, לא הרגת אותם. זה נקרא משפטי צדקך. משפט זה דין. אדם שמקבל איסורים, שחולי, שיש לו צרות, פרנסה, חינוך הילדים לא קשה. זה נקרא משפט. המשפט הזה, אומר דוד המלך, אני קם בלילה, חצות לילה, באותו חצות לילה שאתה קמת, כביכול, ואתה הצלת את היהודים, עשית משפטי צדקך, המשפט זה עם המצרים, עשית משפט, וצדקך זה צדקה, לא מגיע ליהודים, עשית איתם צדקה. אז אומר הרב בלינסקי, אז הנה, עם ישראל עושים שתי מצוות, והמצוות האלה על הפנים, ובורא עולם מוציא את עם ישראל ממצרים, למה? ולא רק זה חבר'ה, כשעם ישראל יצאו כבר ממצרים, הנה שביעי של פסח. בלכי השרת היה דו-שיח למעלה עם בורא עולם, מה אמרו לבורא עולם? בורא עולם, למה אתה מוציא אותם? אלה ואלה אמרת זה. זה מצרים גם. הנה מצרים. למה? אומר המדרש, ולקחתי אתכם גוי מקרב גוי. הם היו נראים אותו דבר, כמו המצרים. אותו גלורית, כריסטיאנו רונאלדו. ראיתם אותו? שחקן. לשחקנים שהם עושים גלוריות, ואנשים מסכנים הם עושים כמוהם. אז ככה היהודים היו דומים למצרים. המלאכים לא רואים הבדל, בין יהודי למצרי. אז למה בורא עולם אתה מוציא אותם? אומר הרב בלינסקי, עוד יותר קשה, שמה? כמה זמן היינו אמורים להיות במצרים? 400 שנה. כמה היינו בפועל? 210. אז הוא אומר, זה בכלל לא, זה גם היה, זה לא זמן גבול אדם. אז למה אנחנו פה היום עושים מצרים פסח? על מה אתה מוציא אותנו? אומר הרב בלינסקי, חבר'ה, וזה נקודה שהיא מאוד מאוד תעודד אותנו, בפרט בדורנו האחרון. לחפץ חיים הגיע פעם אחד התלמידים שלו, לפני 100 שנה בערך, בוכה. תלמידי החפץ חיים היו שרפים, קדושי עליון, גם סיימו את כל התורה, את הכל. בא לו בוכה, תלמיד. תלמיד של החפץ חיים בוכה, מה אתה בוכה? אמר לו, הרב, אני נראה לי טוחן פה מים בעולם הזה, 120 שנה. אמר לו, למה? אמר לו, ראיתי שכתוב בתיקוני הזוהר הקדוש, כל מצווה שאדם עושה, אתה בא להניח תפילין, אתה בא מתפלל, אתה שומר שבת, אם זה לא בדחילו ורחימו, מה זה דחילו? יראה. רחימו, רחמים, אהבה. אם יהודי לא עושה את המצוות, בדחילו ורחימו, אומר הזוהר הקדוש, לא פרחה לאלה. המצווה מקסימום מגיעה לפלורצנט פה של בית כנסת, מחזרת לזה, אני לא יודע למה. בא התלמיד של החפץ חיים בוכה, אמר לו, הרב, מה אני משחק, מה אני משחק, דוקי, מה אני עושה פה? 120 שנה, אני אומר לך, הרב, אני לא עושה את זה כל כך פעילה. מגיע לתפילה, חצי טלפון בכיס, צריך להסתכל בהודעות, לא כל כך אהבה, לא כל כך. מה, אז מה, אני סתם תוכן מים? כתוב בזוהר שאם אתה לא עושה בירה ואבא, לא עולה למעלה. אמר לו החפץ חיים, תראו איזה תשובה. אמר לו, לפני מלחמת העולם הראשונה, ראיתי יהודי אחד בא אליי לקבלת קהל, בוכה. אז ניחמתי אותו, למה אתה בוכה? אז הוא סיפר שיש לו מאפייה בעיר, ברדים, ועל הפנים, מפסיד, רק מפסיד, מפסיד. שאלתי אותו למה. אז אמר לו אותו אדם, יש לי עוד חברים שיש להם מאפיות פה בעיר. אני, באים אצלי כל מיני נשים, גברים, ילדים, מסתכלים בלחם, רואים קצת קשה, רואים קצת בלי סומסום, לא רוצים לקחת. יש משי. אתה מבין? לא צריך, יאללה, לא פה טוב, אתה הולך למשי, אין במשי, לא באלפי, אתה משחק. ואם היה עוד כמה, טוב, אין פה, לא חם, קר פה, קשה. אז באים אצלי, לפעמים הלחמניות לא כל כך כאלה, וואו. באים יהודים, בודקים, היא בודקת, זאתי לוחצת, אתה יודע, עשה לי את זה ככה, כמו זה כדור. זה מסתכל מהצד, רואה שזאת עבדה על כל הפס הראשון, הוא לא רוצה לקחת. נגעל. בסוף היום אני נשאר עם סטוקים של לחם, מה אני אעשה את זה? לפני 100 שנה, איך תשמר את זה? בקיצור ולעניין, אני רק מפסיד. ברך אותי הרב, בוכה, בא בוכה. הרב בירך אותו, פרצה מלחמת העולם הראשונה, תפרישיים ד', אחרי המלחמה, החפץ חיים, כל היהודים היו עצובים. לקחו להם את הבתים, לקחו להם את הפרנסה, את החנויות, הכל.
ואותו יהודי, חפץ חיים, פוגש אותו, ואותו, הוא חייך, מבסוט. אמר לו, תגיד לי, אתה, זה בן אדם אתה. לפני המלחמה כולם היו שמחים, אתה עצוב, עכשיו כולם עצובים, אתה שמח. אמר לו, אני אגיד לך, פשוט מאוד, הברכה של הרב תפסה. אמר לו, מה זאת אומרת? אמר לו, אני אגיד לך. היום, כל היהודים חזרו מהמלחמה. יש לי חברים, כל החברים, המאפנים, כל הלחמים והחנויות. הגויים בזזו להם את הכל, לקחו להם את הכל. אני חזרתי, החנות שלי נשארה עומדת, אף אחד לא נגע בה. אז היום אני המאפייה היחידה בעיר, אף אחד לא בורר כבר לחם. באים כולם, רק שיהיה לחם, באים לוקחים, חוטפים. עברתי בזה כמה קומות, אין מצות. וואו, לא נמצא רק מצות, טוב של איזה מצות תביא. לא, לא, שמורה, קצירה, קצירה. רק תביא. עכשיו אני המאפייה היחידה בעיר. כולם חוטפים ממני. אמר החפץ חיים, לאותו תלמיד חכם, מה תפקד צדיק? אתה יודע למה? לפני 2,000 שנה, לפני 1,500 שנה, שרבי שמעון בר יוחאי כתב את הזוהר, אתה יודע איזה מצוות היו פה בעולם? היו פה נביאים, היה בית מקדש, היה רבי עקיבא 24 שנים, זה רבי חנניה בן חכה 12 שנה רצו פלומל, רבי שמעון 13 שנה בתוך המערה, בלי בגדים, אומר, זה בשביל לעלות מצווה, אם זה לא בהירה ואהבה, אתה, איפה אתה? לא עולה, נכנס פה פלורסנט יורד. אמר לו, אבל בדור שלנו לפני 100 שנה, חסר מאוד מצוות בשמיים. כל מצווה שתפעל, לא משנה איך. רק תעשה, אל תעצור. זה עולה מיד לבוא בעולם. נלחם אותו. אומר הרב בליצקי, זה מה שהיה במצרים. מה היה במצרים? אין מצוות. אומר הזוהר הקדוש, היו טמאים בכל מיני זיני דמסבותה. מה שהיה שם באינטרנט, אנשי משמור, שאנשים נדבקים, לא מצליחים לצאת מזה. טלוויזיה, עיתונים, ישראל המתק, תופעים חדש, תצאים פה מהבית כנסת. שונה, זה עולם, זה חינם. לא היה לפני 100 שנה. חפץ חיים, מה אומר לו? לפני, כשעם ישראל היו במצרים, מה היה? כולם היו טמאים, לטומאה איומה. לכן הקדוש ברוך הוא אמר, רק תעשו מצווה, לא מעניין אותי איך תעשו בשביל לאכול כבש, תעשו בשביל לארח, תעשו מה, רק תעשה, תפעל. זה כמו האדם בא להתפלל, אמרו לו, שמע, הבן שלך חולה, וזה תבוא לבית כנסת, יתפללו לו, יברכו אותו, אם תבוא ללמוד תורה, יהיה לו רפואה. אומר השם, טוב מאוד, טוב מאוד, תבוא, תבוא צדיק. לפני 2,000 שנה, היום לך מה זה, זה נראה כזה מצווה כזאת עולה למעלה. לא בהירה, לא בהירה, זה בשבילך. הוא עושה מעשות נטו, רק נתעשר. בסדר גמור, אומר השם, טוב מאוד. בדור האחרון, זה מצוין. למה? כי כשעם ישראל הוא במצרים, בעולם קיבל מהם שתי מצוות כביכול, רק לנטו לעצמם. אמר אחו, כותב בספר שלו, הרב עובדיה מביא את זה בענף יצורות בפתיחה. האריזה לפני 500 שנה היה צדיק יסוד עולם, כשהיה רואה בן אדם יודע את כל סוד הגלגולים שלו, מהיום שהוא בא לעולם בתור נשמה, עד הרגע שעובד מולו, ומה עשה מהרגע שבא לעולם, עד הרגע שעובד מולו. ועם הוא עתיד להתחתן. קיצור, הוא היה צדיק יסוד עולם. הוא ראה את רבי חיים ויטל שהיה תלמידו המובהק, ואמר לו, רבי חיים, רבי חיים, מה שאתם פועלים במצוות קטנות, לא עשו תנאים גדולים במצוות גדולות. אז רבי חיים ויטל נחרד, אמר לו, מה זאת אומרת? תחילה. זה רבי עקיבא 24 שנים, אני... מה? מה לבין פה שעה תורה זה 24 שנים של רבי עקיבא? אמר לו, כן. אמר לו, למה? תראו מה זה. אמר לו, הטומאה כל כך גוברת בדור האחרון. הטומאה כל כך גוברת בדור הזה. 500 שנה אחורה, לא היום בדור שלנו. שכל מצווה שאתה עושה, למעלה בשמיים זה מזעזע את כל העולמות. היום יהודי צדיק, נער בן 20-22, שומר על עצמו, שומר את הברית קצת. יהודי, זוהי מעיף טלוויזיה מהבית. דבר כזה, זה כמו 13 שנה של רבי שמעון בר יוחאי במערה. מה זה? זה לא אני אמרתי, זה רבנו האריזה אמר. לפני 500 שנה. לא בזמן שהיה אינטרנט והיה טלוויזיה. בזמן שכל האנשים בעולם עוד היו קדושים, בצפת מי יכל להיכנס לעשות איזה טעות. כולם מנדים אותו. כל הצדיקים היו בצפת, כל הקדושים, היית מפחד לעבור ברחוב שלא יגידו לך מה, כל אחד יודע מה אתה עושה. אומר הקדוש ברוך הוא, אז אתם עם ישראל, למה אתם לא מחייכים? יהודי בדור האחרון מחייך, מניח תפילין, צריך ללכת כל היום מחוייך. אמרתי להם, עשיתי השבוע שעבר שיעור, אמרתי להם, יהודי, מניח תפילין בדור הזה, בא לבית כנסת, אמר אמיני שמר הבא, הוא צריך ללכת הביתה. ראיתם איך הרבנים פעם הולכים? הרבנים ברחובות, ראיתם אותם? שהוא כזה ככה. אדם אחרי תפילין, צריך ללכת הביתה ככה. מסתכל תגיד לו, מה יש לך? לא, מלכת תפילין. מבסוט אחי, לך פחד, לך, תצמח. יש לך ילד עם כיפה על הראש, קטן, תנשק אותו, תחבק אותו.
בדור האחרון ילד קטן לומד, אומר שמע ישראל. אתם יודעים מה זה לבורא עולם? אומר הרבי האור החיים הקדוש רבי חיים בן עטר, בדורנו אנחנו בנון שערי טומאה, לא בפתט של מצרים, נון. איך לא נחבק את הילדים שלנו? איך לא נחבק את עצמנו? האישה שלך עם כיסוי, שתוק, אל תגיד המילה כלום בבית, כלום, סתום את הפה, נשק לה את המצח כל היום. כל הכבוד, אשריך. יש בחורות מסכנות, תראו איך הולכות ברחובות, אשתך הולכת בציוט, נשק אותה כולם במצח. למה זאת אישות תראה, זאת שרה אימנו של הדור, מה אתם חושבים? אנחנו לא מעריכים את עצמנו. נפלתי, עזב, אני אסתם על הפנים, השם לא מסתכל עליי, איזה לא מסתכל? עם ישראל עובדה עבודה זרה, אין פה יהודי שעובד בדור שלנו, יהודי שעובד עבודה זרה. עובדי עבודה זרה, אומר המדרש, כשסיימו לעשות את המילה בשביל לאכול את הסטייק ואכלו את הסטייק בסוף את הכבש, אומר המדרש, בורא עולם לקח כל יהודי, מדרש רבה, תסתכלו, ונשקו על מצחו, ואמר לו, אני אוהב אותך. על מה אתה אוהב אותי? על זה שאני אוכל פה סטייקים בשביל עצמי? כן, כי אתה סוף סוף קיימת המצווה. כולנו קוראים כל יום עקדת יצחק. כל יום אנחנו קוראים עקדת יצחק, למה? אתה שואל את האומן, למה זה נקרא עקדת יצחק? למה לא קורא לזה שם אחר? תקרא לזה העלאת יצחק. כי מישהו אמר לי, תשמע, מה תקרא לזה? שחיטת יצחק? הוא לא נשחט, שאני לא רוצה שהוא ישחט. אז תקרא לזה העלאת יצחק. לא יודע, משהו. מסירות נפש של יצחק. עקדת, מה זה עקדה? עקדה זה קשירה. נו, למה אנחנו קוראים לזה כל יום? תראו איזה סינגור על עם ישראל, אנחנו כל יום קוראים את זה, תראו מה זה. יצחק אבינו היה לו מידת הדין, הוא אומר, עזוב הקדוש, הוא לא פחד לעמוד בשביל בורא עולם. זאת אומרת, במילים שלנו, לא ראה את יצרה ממטר. אבל, כשכבר אברהם אבינו העלה אותו להר, שם אותו על המזבח, ואז אברהם אבינו הוציא את המאכלת. איך שהוציא את המאכלת, יצחק פנה לאבי ואמר לו, אבא, קשור אותי. למה לקשור? אתה לא פחד! מה אומר לו יצחק? אבא, תקשור אותי כמו שאתה קושר את הכבש. אתה יודע למה? כי אני מפחד שבשלב המעשה יהיה צערה, יפגום לי את המחשבה ויפחיד אותי, ואני מזוז. אני אברח. אומר הרב פינטו, למה אנחנו קוראים לזה עקדת יצחק, שירת יצחק? לסנגר על כל יהודים. אם יצחק אבינו פחד מיצר הרע, מי אנחנו? מי אתה בכלל? מי אנחנו? מי אתה? יצחק אבינו בשלב המעשה ואתה מאחד, פתאום מקבל פחד. קשור אותי שלא יברח. מי זה? מה אנחנו? מה אנחנו? זכור כי עפר אנחנו, מי אנחנו בכלל? איך נתמודד בדור הזה? אומר השם, אתם יותר ממלאכי השרת. יש סיפור בגמרא, רבי שמעון בר יוחאי, בזמן שלו, של רבי שמעון בר יוחאי, היה גזרות, הרומאים גזרו שלוש גזרות, גמרא ומעילה. שבת, מילה ונידה, אסור. איך בלי שבת? בלי שבת יהודי מת, בלי מילה יהודי מת, בלי נידה יהודי מת, מה? קמתן הקדוש קראו לו רבי ראובן מצטרובלין, שהיה צדיק גדול, ואמר אני לא, אני חייב לעשות משהו, הסתפר כמו גוי, הפליג לרומא. הגיע לרומא, ממש התחפש לגוי. ישב התיידד עם את כל החבר'ה שם, השרים וכל המשרתים, שבוע, שבועיים, שלוש, ארבע, התיידד איתם, הכירו אותו, חשבו שהוא גוי, ראה את המלך יושב לבד, רץ למלך. אמר לו המלך, עכשיו שואל שאלה, אמר לו כן, תגיד, אתה חכם או טיפש? והמלך חכם או טיפש? חכם. אמר לו, לא, אני אגיד לך למה, אתה, שאלה קטנה, אם יש למלך עם שהוא לא אוהב, מה היה מעדיף המלך? שיהיו בריאים או חלשים? אמר לו פשוט, אם אתה לא אוהב משהו, עם מסוים, תרצה שיהיו חלשים, לא בריונים. אמר לו, אם המלך ככה עומד, איך זה שהמלך לא אוהב את היהודים וגזר עליהם לא לעשות ברית מילה? אמר לו, לא מבין אותך. אמר לו, במלך, אדם שעושה ברית מילה והולך לצבא, מה אומרים לו? עשית ברית? פרופיל 97. למה לא 100? בגלל ברית. זאת אומרת, מה הם מבינים? שהם חלשים עכשיו. אמר לו, שעשו ברית, יהיו חלשים, עכשיו לא עושים ברית, חזקים. אמר לו, בוא'נה, אתה צודק. איך לא חשבתי על זה? ייתן את הגזרה. טוב, זה רק הברית, נשאר נידה ושבת. עובר שבוע שבועיים, מגיע רבי ריבון צרובי שוב פעם, לאן? לארמון, רואה את המלך, ורץ אליו. המלך, כן, אפשר שאלה? עוד פעם אתה. חכם או טיפש? אמר לו, אל תתחיל לי. חכם. אמר לו, תגיד לי, אם יש עם שאתה לא אוהב אותם, מה היית רוצה שיהיו, רבים או מעטים?
אמר לו, ברור מעטים, מה אני צריך אותם עכשיו ורצים לי פה? אמר לו, אם מעטים, אתה גזרת ליהודים לא לשמור נידה. ואדם שנמצא עם אשתו בלי נידה, יש לו כביכול יותר ימים להיות איתה, ואז יותר אופציות להביא ילדים. יש יותר סיכוי. אבל תגזור עליהם שישמרו נידה, לא יוכלו להיות עם האישה הרבה. אז יהיה להם קצת ילדים. אמר לו, בוא, איך הוא חשבת? בוא, מאיפה אתה? אמר לו, אני פה מהחוף פה, אני פה מהשכונה ברום. אמר לו, בוא, אתה חזק. אני מבטל את הגזרה של הנידה. מה נשאר? אמר לו, מילה נידה נשאר שבת. עוד שבועיים עוברים, בא רבי ראובן, רואה את המלך שוב פעם, המלך, עוד פעם חכם דיפס, תתחיל איתי. חכם, חכם, מה אתה רוצה, לא? אמר לו, השאלה האחרונה, ואני אומר. אמר לו, המלך, מה היית רוצה שיהיו אלה שאתה לא אוהב? עשירים או עניים? אמר לו, עניים. מה אני צריך שיביאו הרבה קסאמים, יזרקו עלינו? לא, שיהיו עניים. אמר לו, אם עניים, למה אתה גזרת ליהודים לעבוד בשבת? במקום 100% בשבת זה 200%, שים כסף. תגזור עליהם שלא יעבדו בשבת, שלא להם כסף! אמר לו, בואי, זה הכי טוב שאני אומר. וזה רשב"א כזה אפילו. מי אתה? אמר לו, אני זהו, בטל את הכל, ניתן את כל הקצרות. רבי ראובן עוצרו בני רעה, הם מבסוט על החזרה לישראל. לא עוברים כמה חודשים, השרים רואים שהיהודים קיימים מצוות. בואנה, נידה הולכות לטבול. הלכו למלך, בואנה, היהודים מפרים את הגזרות. אמר, לא מפרים שום דבר, אני ביטלתי את הכל. למה ביטלת? היה פה איזה חכם מהשכונה. ראיתי אותו כך וכך, סיפר לי, אמר לי חידושים מאוד יפים, ביטלתי את הגזרות. בדקו, חכו, אמרו לו, תשמע, היהודים עבדו עליך, זה היהודים. ככה עשו לי. לא משנה בשבילי, לא בשבילי, אינטרס, לא אינטרס, מהר החזיר את כל הגזרות. החזיר את הכל. אמר רבי ראובן סטרובלי לעם ישראל, מה אני יכול לעשות? עשיתי מה שאני יכול לעשות. אפשר לחשוב, צריכים מישהו שהוא מלומד בניסים, כי הם כבר עלו עליהם. אין מה לעשות. חיפשו כי מלומד בניסים, ראו רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי עלה לספינה, הפליג, אמרו לו, בבקשה הרב תעשה, אמר להם, שום בעיה, בשביל עם ישראל עושה הכל, פשוט בספינה. בדרך לרומא, הרים את העיניים, אמר ריבונו של עולם, טוב, תעזור לי, לאן אני עושה, לאן אני הולך, מה אני אומר? מה, לאן אני הולך? איכשהו מסתכל למעלה, רואה הראש התורן, את הבן של השני, קראו לו בן תימניון, קטן כזה, משחק עם הרגליים למעלה. אמר לו רבי שמעון, בואנה, מה אתה עושה פה? הלו, עוף מפה, זה בני אדם פה, זה לא שדים, זה לא המקום שלך. אמר לו, אתה רצית שיעזרו לך, לא? אני, שלחו אותי לעזור לך. וואי, איכשהו שמע ששד ירד לעזור, הוא התחיל לבכות. מה? אני? שד? למה? הרי השפחה של אברהם אבינו, אגב, שמלאך ירד 3 פעמים לדבר איתה. מה, אני יותר גבוה ממנה? ופרץ בדמעות ואמר, טוב, יאללה, אם השם ככה רוצה, אני מקבל באהבה. שד יעזור לי, שד יעזור, מה אני אעשה? אמר לשד, איך תיכנס בבית של הקיסר? תשתגע בתוך הארמון ותצעק רבי שמעון בר יוחאי, מהפה שלה. אני אבוא, יוציא אותך ממנה וזהו. אמר לו, טוב. חבר'ה, רבי שמעון בר יוחאי שולח את השד, השד שתי כנפיים טיק טיק, מגיע לאישה הזאת, לבחורה, לבת של המלך, נכנס בה, זאת, איך שהיא קמה, יש בה שד עכשיו, אתה יודע מה קורה לה? קבל את כוח של ערפאת, של ישמעו. זאת מתחילה לזרוק צלחות בבית. אבא של המלך, מה את עושה? זורקת צלחות, עגבניות לאבא שלה, בוזל, בוא נסתגע, רופאים קפצו אליה, תופסים אותה, קושרים אורפי, הוא אומר לה, איזה מה זה שד? אי אפשר עם שד להתעסק, זה לא פלסטרים. והוא יצעוק את רבי שמעון, רבי שמעון, רבי שמעון. אמר המלך, בוא נביא זה רבי שמעון, תביא אותו. אמרו לו, בוא, זה הרב של היהודים, למה תביא אותו? איך שהם רצים לנמל, מי הם יורד? רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון נכנס, כולם מביאים אותו והריצו מן הבור, מגיע לארמון, כן, מה? המלך בוכה לו, בבקשה, אתה בוכה, אתה משתגע. אמר לו, שום בעיה, תן לי להיכנס. רבי שמעון נכנס, שם את הפה שלו ליד האוזן שלה, אומר לה, לשם, בן תימניון, צא. אוף, פה, יאללה, עשית את שלך, יאללה, תעזור, תעזור למעלה. זה בדיוק יוצא, היא קמה, תודה רב, תודה רב, המלך, תודה, משק אותה, אמר לה, אתה יודע, ניצאת לי, איש קדוש, איש אלוקים, מה אתה רוצה? פתרו לו את הבית כנסים, פתרו לו. אמר רבי שמעון ברוך הוא, לא באתי לקחת כסף. אתה גזרת ליהודים גזרות. תן לי לבטל את הגזרה. אמר לו, המלך, בוא'נה, אני כבר חתמתי, איך אני אעשה? אמר לו, מה זאת? אני עשיתי עכשיו טובה בשבילך, מה יגידו? מי שעושה טובה למלך גוזר על הגזרות. בוא'נה, אתה צודק, כנס. לקח רבי שמעון את הדף, קרא אותו. אחד מהצדיקים קוראים לו בעל השיטה המקובצת. רבי בצלאל אשכנזי, הוא שואל, למה נשלח לרבי שמעון ברוך הוא שד? למה לא נשלח לו מלאך? למה באמת? למה השם עשה את זה? רבי שמעון בכה. אומר הרב, אתם אמרתם בהגדה של פסח, שהשם ברוך אומר, אני עומד למלא ארץ מצרים, להציל אתכם, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא שליח, אני ולא אחר.
אומר השם, אני יורד. שואלים המפרשים, למה אתה יורד? כמו ששלחת להרוס את סדום, מלאכים, לבשר את שרה מלאכים, לרפות את אברהם מלאכים, וככה בכל הדורות. אתה שולח מלאכים, שליחים שלך. שלח גם במצרים. למה אתה צריך לרדת, אתה בעצמך, להציל את היהודים, ולא תשלח מלאך. ועוד מה שאומר, אני לא מלאך, אני לא שרה, יותר ממלאך, אני לא שליח, יותר קרוב, אני לא אחר, אני יורד. למה? שמור מה זה, זה יופי. אומר רבנו הארי בשם הזוהר הקדוש, אם מלאך היה נשלח לארץ מצרים, המלאך הכי גבוה שפה בעולם, הכי קדוש, לארץ מצרים, להוציא את עם ישראל ממצרים, היה מפר פקודה, מפר פקודה, אומר לו בעולם, להתראות, אני נשאר פה למטה, ופותח מקולת של נרגילות. למה? אומר הזוהר הקדוש, בגלל שהתאומה במצרים הייתה כזאת קשה, המלאך שעובד למטה הוא מתגשם, הוא היה כזה נטמע, לא רוצה לעלות למעלה. אומר בעל השיטה מקובצת, עכשיו שהמלאך היו רוצים למשוך אותו חזרה למעלה, כשמלאך יורד למטה, לפה לעולם שלנו, רוצה לחזור למעלה, הוא לא יכול לחזור מהמקום שלו. אומר בעל השיטה מקובצת, למה? כי הוא כל כך נטמע, אין לו, הוא לא יכול להגיע למקום שלו חזרה, הקדוש. מה עושים לו? יש נהר של אש למעלה בשמיים, נקרא נהר דינור. בשביל לעלות למקום שלו חייב לטבול שם, וזה כאב, אין תופת למלאך. זה כמו תכניס בן אדם, נעש תוציא אותו. סורב! המלאך לא רוצה את זה. אומר הקדוש ואומר הקדוש, הרב רבי בצנאל אשכנזי, השם שלח לרבי שמעון שף ולא מלאך, כי המלאך הזה היה מצטער בגלל רבי שמעון מרוחד, ורבי שמעון לא רוצה לצייר מלאכים. אז הוא שלח לו שף, כי אם המלאך היה עובד למטה, הוא לא יכול לחזור למעלה אחר כך. וזה מה שאנחנו היינו במצרים. אומר השם, אתם החזקתם במצרים. לא שיניתם את השם שלכם, את הלבוש שלכם, את הלשון שלכם. לא קראתם יהודי ג'וני. יונתן. אפילו שם במצרים, 210 שנים. הזוהר אומר שלא פגמו עם שום אישה גויה. אתה יודע איזה מעלה זאת? שום אישה לא נפלה עם גבר מצרי. חוץ מאחת, שזה היה באונס. שלומית, בדיוק. נכון. הייתה לזה לדבר. זאת אומרת, שאתה אומר השם, אתה חשוב לי בעולם למעלה יותר ממלאך. רק אנחנו לא מבינים כמה יהלומים אנחנו פה אוספים, וכמה אנחנו יקרים לפני מלך מלכי המלכים. אנחנו לא מעריכים את עצמנו. ראית פה בשיעור גמרא עם הרב אפרים, אתה יודע מה זה? דף גמרא בדור האחרון. מה זה בשמיים? אומר השם, אני מקבל הכל, אתה נותן לי דף גמרא בכזה זקות, בעל הבוקר, אחרי תפילה, בבוקר. מי? זה 1,000 דפים של רבי שמעון בר יוחאי, של סידנא בבא סאלי, של רבנו הארי, של רבי נחמן מברסלב, כל הצדיקים האלה. אתם יודעים מה כותב רבי נחמן מברסלב? אני חייב להקריא לכם. דרך אגב, המדרש אומר דבר מפחיד. כל זה מהחז"ל, חבר'ה. רושך עלייך ככרמל, ודלת רושך כארגמן. אומר המדרש, מי זה רושך עלייך ככרמל? רושך זה הראשים שבאו. האלה שאין להם מצוות, עלייך, על בורא עולם, ככרמל. מי זה היה הצדיק בכרמל? אליהו הנביא. אומר השם, אלה שכמעט אין להם מצוות, הם כמו אליהו הנביא בשבילי בדור האחרון. מדרש חז"ל. לא חיזוקים עכשיו, זה הרוב האמיתי. רבי יוחנן בגמרא אומר לבורא עולם דבר פלא פלאים. רבי יוחנן שכתב תלמוד ירושלמי. רבי יוחנן שמי שהיה מתעסק איתו עומד במקום. בחיי מתים. ריש לקיש, התלמיד הכי חשוב שלו, טיפה התעסק איתו, מת לעולם למקום. אין! מי זה רבי יוחנן? רבי יוחנן אומר לבורא עולם, יתה ולא אחמיני. תביא את המשיח, אבל אני לא רוצה להיות בדור שלו, בבקשה השם, אל תציב אותי שם. למה? אומר המהר"ל מפראג, פחדו מהניסיונות שיהיה. ואתם בדור האחרון בניסיונות האלה. יש לך ילד, צדיק חמודי, שפעם בא לתפילה, בא לזה, חבק אותו, נשק אותו. אז פה כועס, פה זה, פה הוא נופל, פה, תסתכל שם. מסכן, בדור האחרון. תקדש פשוט ברוך הוא, כל יום משתבח בילד הזה, כמו שהיה משתבח ברבי שמעון בר יוחאי. רושך עלייך ככרמל, דלת רושך כארגמן. דלת רושך זה הדלים יותר מהראשי, פחות. אין להם כלום. מי זה ארגמן? אומר המדרש, דניאל בגובה הראיות. אתה קורא את המדרש, אתה לא מאמין. האנשים הכי קטנים שיש בדור היום זה דניאל בגובה הראיות. דניאל בגובה הראיות היה כזה קדוש. זרקו אותו לכלוב עם הראיות, הראיות לא אכלו אותו. ישבו, למדו את התוספות. בא השומר, מסתכל, אומר למלך, תשמע, אתה לא מאמין. יש שם מישהו, מלמד עריות תורה. אמר לו, מה זאת אומרת? אין דבר כזה. אמר לו, אני אומר לך, המלך אהב אותו.
תוציא אותו. הוציאו אותו, בא שרת, אמר, כנראה לא רבים. אמר, לא רבים, בוא נעשה, זרוק אותך. זרקו אותו, שהכל יהיה מתברו, אכלו אותו. על המקום אכלו אותו. אומר רבי נחמן ברסלב, תשמעו איזה דיבור. ובשביל זה מניח השם יתברך את היצר הרע, שהתפשט כל כך על האדם. לפעמים הקדוש ברוך הוא, תשמעו, יש פה חידוש שאני הייתי צריך לקרוא אותו 40 פעם כדי להבין אותו. אני הייתי חייב לקרוא אותו, להבין את זה, ואני מבין מה קורה פה. זה רבי נחמן כותב את זה. ואם אתה לא צדיק מהשורה הראשונה, אתה לא יכול לכתוב דבר כזה. אז תבינו מה הוא כותב לי. תראו מה הוא כותב. בורא העולם לפעמים עוזב בן אדם, משאיר אותו עם יצר הרע. זורק אותו. יצר הרע קורע את הבן אדם. אומר הרב, לפעמים, בשביל זה מה השם יתברך, כן, מניח השם יתברך את יצר הרע שהתפשט על האדם, ביותר וביותר, על מי שחפץ באמת להתקרב אליו יתברך. זאת אומרת, אם אתה החלטת יותר לא להרים עם האישה ולא לכרוץ, להפסיק לכרוץ, אתה תגיע הביתה, אשתך תזרוק עליך את כל הפצצות שיש לה. השם ייכנס, יכניס לה את יצר הרע לראש, וכל הזמן תכעס עכשיו. אל תכעס. ביותר על מי שחפץ להתקרב. אתה רוצה להפסיק לדבר על לשון הרע, די, זהו מספיק, יבוא לך כל המשפחה. שומע, בוא נה, זוכר מה היה בחתונה? איזה שמלה קלה לך, איזה אוכל מגעיל. בוא נה, רק עכשיו פיצ'ניצי. מה? אתה רק עכשיו קיבלת, ופתאום אתה ניסיונות. למה השם עושה לבן אדם הזה? אתה אומר, זהו, אני מתחזק בשמירת הברית, בשמירת העניין, אין, זהו. פתאום בא לך, שואלת, בא לך איזה דוד, חבר. תסתכל, תסתכל בטלפון איזה סרט, תסתכל, עזוב אותי, לא רוצה, תוכף את הפנים. בוא נעבד הניסיונות האלה, בוא נעבד, אני רוצה להתקרב, אתה מחזיר אותי אחורה. למה השם עושה את זה לבן אדם? תשמעו מה קורה פה. אומר הרב, ואף על פי שעל ידי התפשטותו של יצר הרע, הוא מביא את האדם למה שמביא לכמה אבונות ופגמים גדולים. בן אדם יכול לאבד כמעט היהדות. מה שאומר לנו, תראה מה זה, תראה יורמן, למה השם עושה את זה? אף על פי כן, הכל כדאי אצלו יתברך, בשביל התנועה הטובה, תנועה, מה זה תנועה? תנועה, בכדורגל להבדיל, תנועה זה נגיד, אח שלי, אתה נשאר, רץ, זה תנועה. עוד לא בא לשיעור, כאילו עושה את זה שתי צעדים. תראו מה אומר פה. כל זה כדאי, בשביל התנועה הטובה, מה שבתוקף התגברותו של יצרה, בן אדם בשיא הטומאה כבר, אבל בתוקף, בפנים בה, מתגבר עליו האדם באיזה תנועה, ובורח ממנו. האדם קם בבוקר קשה לקום לתפילה. עוד עשר דקות עוד חמש. בשיח, אין לו כוח בכלום. קם. מה עשית עכשיו? שזה יקר אצלו יתברך ביותר מאילו עבד אותו 1,000 שנים בלי יצר הרע. הדבר הקטן הזה שבעלת, בשיח טומאה, אתה כבר בפנים. יותר מ1,000 שנה של צדיק שעובדת פה עולם בלי יצר הרע. רבי נחמן, עבד הקדוש ברוך הוא באיזה בשלב מסוים כבר שבר אותו, הוא כותב בספר, לא ראה לי כבר את התאווה של אנשים, ראיתי אותם טוב תרנגולים, לא ראה אישה, אז אין לו תאווה. אתה, מה שאתה עושה בקטנה, זה 1,000 שנה של רבי נחמן ברסלב. אחרי שראיתי את הסיפור בגמרא, אחד מהסיפורים בגמרא, וגם אותו קראתי כמה פעמים כדי להבין אותו, הבנתי מה שהוא כותב פה. יש סיפור בגמרא, אז אנחנו נסיים בעזרת השם, סיפור מפחיד בגמרא. תחקקו אותו עד 120 ותבינו מה זה כל יהודי שנמצא בדור שלנו. ואחרי שתשמעו את הסיפור הזה, לעולם לא תסתכלו על האדם בצורה שלילית, לעולם, בעזרת השם. אומרת הגמרא, היה צדיק גדול, קראו לו רבי אבאו. מי זה רבי אבאו? רבי אבאו, המדרש אומר שבורא עולם היה נושא עוון כל הדור. השם אמר, אני מניח את כל העוונות של הדור מחמת שיש לי את רבי אבאו בדור שלי. זאת אומרת, כל העולם יעשו עבירות, כמו רשב"י שאמר שכל העולם יעשו אני פה. השם אמר, השם אמר את זה, רבי אבאו, אני נושא את העוונות של כולם בגלל שאתה פה. כתוב על רבי אבאו בגמרא ששופרד רבי אבאו, היופי של רבי אבאו, כשופרד יעקב אבינו. זה רבי שביעות. רבי אבאו זה יעקב אבינו. ויעקב אבינו זה שופרד האדם הראשון. תראו באיפה הוא נמצא, באיזה נבחרת. אדם הראשון, יעקב, רבי אבאו. בואי נראה. וכן, אומר השם, רבי אבאו זה משהו עצוב, אי אפשר להבין. כשהוא היה מגיע לעיר, כל המלכים היו משתחווים לו, אוהבים אותו, היו לו כבוד גדול. השרות, המטרניתות, היו מוציאות דובים, שרות לו. הנה רבי אבאו, הוא את העיניים, הולך, לא ראה אחד מטר. אז זה רבי אבאו. כשהוא נפטר, הוא ראה 13 נערות של הפרסמון. תלמד קבלה 1,000 שנה, לא תבין מה זה.
מה הוא שוחה שם? 13 נערות הפרסמו. רבי אבא הוא לא האמין. אמר, בוא נראה, איך השנות אני? חשבתי לרי כי ידעתי, לא? מה זה? איזה גן עדן הוא קיבל. אותו רבי אבא הוא בדור שלו, אומר את הגמרא. חבר'ה, דרך אגב, גמרא זה לא איזה סיפור חיזוק אחר. גמרא זה תורה של משה רבנו הביא אותה מבורא עולם. זאת אומרת, הסיפור שכתוב פה, זה בורא עולם אמר למשה, תכתוב את זה. שאתה נכון, תעביר את זה. ורבי יהודה הנשיא כתב את זה בסוף. אז זה לא איזה חיזוק פה של איזה דרשה נורא. זה גמרא, תורה שבעל פה שהשם הוריד אותה. בדור שלו של רבי אבאו, לא היה גשם. פעם אין גשם, זה מיטה השם ישמו. לחיות, לבהמות, לעופות, לבני אדם, לעצים, לכולם. אין טורקיה, לטובים מטוסים. יאללה מטוס, תקנה מים. אין מים! אין כלום. אין לך איפה להבין. מה עושים? מתפללים. מתפללים, שני חמישי תעניות, מתפללים. השם לא שומע אותם. כל הצדיקים, רבי אבאו, זה דור של רבי זרע, רב הונא, זה גדולי העולם. השם לא שומע. רבי אבאו כבר התחיל לבכות באמצע אנשים, הרב, אנחנו מתים, מה? רבי אבאו כבר הרים את העיניים בעולם טוב, תאיר לי מה לעשות. מה אני עושה? אומרת הגמרא בלילה, באו לו בחלום מן השמיים ואמרו לו, אתה רוצה גשם? אתה רוצה גשם? תוריד לי כבר גשם! אמרו לו, טוב, יש יהודי, שאם הוא לא יתפלל, אין גשם. מי לא מתפלל? כל הדור מתפלל. אמרו לו מן השמיים, ליהודי הזה קוראים, תזכרו את השם, תחקרו אותו. ליהודי הזה קוראים פנטקקה. זה שם של איזה חלוץ מארגנטינה נשמע, אבל זה לא חלוץ מארגנטינה, זה מישהו פה מהדור שלהם. יהודי. אמר טוב, עכשיו אומר את הגמרא, שראה, בדיוק הוא רואה, מראים לו בחלון את פנטקקה הזה, פנטקיקה, מתפלל, ויורד גשם. מיד רבי אבאו התעורר, כל התלמידים, לכו לכל הבתי מדרש. לכל הכוללים, בטח זה צדיק נסתר, מה זה השם הזה? תחפשו את הבן אדם. חבר'ה חיפשו אותו בכל הכוללים, בכל הבתי מדרש. אין פה נתקה כאן. לא מכירים שם כאן, מה זה השם הזה בכלל? טוב, התחילו ללכת לאנשים ברחובות, עד שהגיעו לכיכר, לעיגול, איפה שכל אלה של החלפים של הזה, המסוכנים. אבל אין ברירה, כל העיר לא מכירים את האדם הזה, צריך להיות פה מישהו, מהשמיים אמרו. הלכו ראו כמה שמה, סרטים שש בש. תגיד לו, אתם מכירים את פנטקקה? אלה שמעו פנטקקה נעמדו. מה? פנטקקה? אתם לא נראים אנשים עם פנטקקה קשורים כל כך. איפה פנטקקה? שלחו אותם. חבר'ה, בואו תביאו מי זה הבן אדם היה. מביאים אותו מהר, הוא לא יבין מה הם רוצים. מגיע לפני רבי אבאו, איזה מישהו ארץ. עם חגורות על הצבא, קעקועים, כולו, גלח. עומד מול רבי אבאו, רבי אבאו לא מאמין, אתה פנטקקה, אתה בטוח פנטקקה אתה? כן, פנטקקה, מה? מה צריך מהני, כבוד הרב? מה צריך? צריך עזרה, מה מישהו יתעסק איתה? הוא אומר, לא יתעסקו איתי אברד? תגיד לי! מה מעשיך? למה השם הזה פנטקקה? פנטקקה זה ביוונית, כבוד הרב. זה ביוונית נקרא חמש עבירות. מה זה גמרא? מה זה חמש עבירות? אמרנו, אני כל בוקר פקל. כל יום 24 שעות, חמש עבירות קבועות. זה חוץ מהקטנות, זה הגדולות. כמו הצו, יש לו את הגדולות? זה הגדולות. ואבא הוא אמר, טוב, בוא נראה מה השם רוצה פה. תתחיל לפרט, צדיק. אמר לו, עבירה מספר אחד. אני מזכיר פרוצות, השם ישמור בעצם. אתם שומעים מה אני אומר לכם? גמרא. פנטקקה זה אדם שמזכיר פרוצות. מתקשרים אליו, הוא מזמין אנשים לשמור דברים לא טובים. זה המספר אחת שלי. כל יום אני עושה את זה הרב. זה זיכוי הרבים, מה שנקרא בצד השני. אמר לו, וואו, טוב, עבירה שנייה, עזרה ראשונה, מה השנייה? אנחנו חותרים. אמר לו השנייה, אני מסדר את המועדון, זה נקרא תיאטרון בגמרא, אבל זה מילים יפות, אתם יודעים. את המועדון לפני שכולם נכנסים. תודה אותו, ריח טוב, תדעו בוצם. וואו, עשיתם את זה כרבים, זה חבל הזמן. אמר לו, תגיד לי, זה שתיים, מה השלישית? אמר לו, השלישית, אני מחבץ לאנשים את הבגדים,
מייבש אותה ומלביש. זה ברור שהוא לא מניח תפילין, כן? זה העבירות הגדולות. אבל ברור שהוא אוכל במברך, עושה הכל. טוב, מה הלאה? הרביעית, לפני שאנשים מגיעות, יש אנשים יושבים בינתיים עם הבירות והשתייה. אז אתה יודע, לא היה טלוויזיה פעם. אז אני מעביר להם את הזמן, אני רוקד להם. מעביר להם את הזמן קצת. מה החמישית? כשאנשים נכנסות, יש לי איזה כינור, אני מנגן להם. והן נכנסות. בקיצור, טאב של מזכה רבים גדול בישראל, בצד השני. רבי אבא תופס את הראש ואומר, בדוק שהם חיל בבן אדם, כנראה קלטה פה טעות, אבל אמר לו, תקשיב, אני לא יודע מה, אתה פנטה קקע, אמרו לי בשמיים פנטה קקע, אתה לא נראה כל כך צדיק, אתה גם, לפי מה שאתה מספר, אתה לא רק צדיק, אתה בצד הכיוון השני לגמרי. חלק מהם רואים אדם כזה ברחוב, זה גיהנון מקבל, זה שכר, זה בשבילו על המצווה שהשם יעשה איתו, רק יהיה ניכנס לגיהנון. פרס נובל. אמר לו, טוב, בוא תספר לי, אולי עשית איזה משהו טוב היום, אתמול, אני לא יודע מה, אתה יודע, אולי עשית איזה משהו. אני לא יודע, הרב, אתה יודע, אני לא יודע כל כך מצוות מה זה, אתה יודע, אני לא מתפלל, לא מניח תפילין. אמר לו, עזוב, תספר, אולי עשית איזה משהו, נו, תספר. אני לא יודע אם זה נקרא משהו טוב, אני לא יודע כלום. פשוט אתמול, אתה יודע, אני אסדר את המועדון שלי, לפני שאנשים מגיעות, אני רואה מאחרי העמוד, מבין, יבין איזה עמוד. מישהי, לא מכיר אותה, לא מהנבחרת שלי, מהסגל של אנשים. בוא נה, גברת, מי את? היא מסתובבת, אני רואה את הבוכה. בוא נה, גברת, מה קרה לך? תשבי, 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 קחי כוס מים, תשתי, תירגעי, מה יש לה? אמר לה, בנתי קרקע, בא מי יכול לעזור לך? אמר לו, בא לי, אני אישה נשואה. בא לי, אז לכן, אין כסף שלם. אנחנו בחובות, בא לי כניס אותו לכלא, אם אני נותן כסף, הוא אבון. נו, אז מה צריך? נגבה את הדמעות. אמרה לו, בנתי קרקע, באתי אליך, אני יודעת שיש לך הרבה כסף. אני מוכנה לבוא לעבוד אצלך, תעשה איתי מה שאתה רוצה. אתם שומעים? אבל הגמרא אומרת שביום שנחרב בית המקדש, ניתן טעם ביה וניתן לעוברי עבירה. זאת אומרת, מי שמרגיש מה זה ביה אמיתית, זה רק העוברי עבירה. עכשיו עומדת מולו אשת איש, ואומרת לו כך, תעשה איתי מה שאתה רוצה. ובסוף, פשוט תביא לי כסף, אני מדד בעלי. עומד מול הבנתי קקע ואומר לו, חס ושלום שתטמאי את עצמך, את אשת איש. אני לא מתעסק עם אשת איש, פה זה רק רבקות. אבל אין לי כסף, אל תדאגי. הלך בפנים, היה לו כנראה איזה מיטה, אני לא יודע, אולי מזהב, מלא כסף, אני לא יודע, הוא פשוט מספר שם שהוא מכר את המיטה לרבי אבו, מספר לו. היה לה הסדינים כנראה ממשי, אני לא יודע כמה כסף, מכר את הסדינים, מכר את הסמיכות, אתה קנית הכל. הביא בוכתה של כסף, אמר לה, קחית לי את זה, ולך תפתי את בעלך. ואל תטמא את עצמך, כי אתה עושה את עצמך על בעלך. לקחה את הכסף, כבוד הרב, והלכה לבדות את בעלה. חזק וברוך, נו. אומר לו רבי אבו, כדאי את, כדאי אתה. מצליה, מתפלל, תתפלל עלינו, הוא מתעניין, ואלך יענו מן השמיים. לי לא יענו מן השמיים. אני המורה הקדוש, כל החיים עובדת בורא עולם, מצוות, תורה, מה אתה לא רוצה? תנאים, מתפללים, תנאים, כל הדור, לא שומע אותם השם. אבל אתה פנטקק אותך השם ישמע. אתה יודע למה? כי אתה טענו את השעשועים שהקדוש ברוך הוא מקבל מאדם כמוך, שזרוק בתוך התאוות. זרוק בתוך סירחון של טומאה, קם ומבטל את יד שערה ונותן לה מה שנותן לה ועוזב אותה. איך עשית את זה? המשקל של המצווה שלך זה כל הדור וכל התנאים. בום, ירד גשם. זה מה שרבי נחמן מסלם אומר. יהודי שיהיה הכי מגושם בעולם. בעולם איזה תענוג יש לו. מזוזה אחת שהוא עושה. אז אתה רואה איזה אדם בחוץ, חבר'ה, ראיתי מזה בנתק אגב. אתה רואה איזה אדם בחוץ, מזה צועק, מקלם, בסדר, תדע איזה מדרג, איך אתה מדבר, אומר למישהו בטלפון, ברוך השם, אתה יודע מה זה ברוך השם הזה? רבי שמחה זיסק מקלם כותב. כדאי היה לאדם לבוא 70 ו-80 שנה, כדאי היה לקדוש ברוך הוא לברוא את העולם 6,000 שנה,
שפעם אחת יהודי בכל הדורות כולם, יהודי אחד בכל הדורות, כולם כופרים עם. פעם אחת יהודי יקום ויגיד, ברוך הוא, ברוך שמו. היה שווה לקדוש ברוך הוא לברום את כל העולם הזה כולו. עם כל מי שיש בו. אומר רבי שמחה זיסים מכלם, ואלף ברוך הוא, ברוך שמו, זה לא אמן אחד. אלף אמנים, זה לא אמן יש מרבה אחת. אמן יש מרבה אלף כאלה, זה לא מילה אחת בתורה שאתה לומד. עכשיו תראי מה אתה עושה כל מי. לכן אתה צריך להיכנס לבית היום, בריקודים. כל אחד לפי איך שהוא יודע לרקוד. אתה נכנס עם הספר תהילים הקטן בריקודים, שאתה להגיד לך, בוא אדוני, מה יש לך? מה אתה מוכן לשתות? אין לך כלום, תשאירו. יש פה כלים לשתות. בוא אתה מה יש, תגעת. כלום, אל תשתות כלים. למה? אני מכאן מצוות בתורה האחרון. לכן הזוהר אומר, לא שביק לעלמין, לא שביק ישראל לעלמין. בעולם אומר, אני לא יעזוב לעולם את היהודים. אתם יותר גדולים ממערכים. יש פה דריכות, אבל הקדוש ברוך הוא יזכה את כולנו לתשובה שלמה. כתב לנו צבא טוב, יזכה את רבי אפרים הצדיק לכל הברכות הכתובות בתורה. תן הצלחה בכל מעשי אדם. השם יגאל את כולנו כולה שלמה, אכן יהי רצון, ונאמר אמן. ברוך אדוני אלוהינו, רבי חנניה בן עקשיא אמר מצא הקדוש ברוך הוא לזה כל ישראל, תפתח לבת פתור. זאת שנאמר אדוני חפץ למען צדקו, ידיד תורה ויעדי. תודה, תודה, שמי רבה.